הציב יום רפואה שלמה לעטרה בת אורה מהרה בכל האיברים והגידים אלף עקודי המשכן משכן העדות אשר פוקד על פי משה ארבע וחצי פרשיות בתורה נועדו לעניין המשכן וחיליו ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם הציווי וההוראה למשה רבנו עליו השלום פרטיהם ופרטי פרטיהם של המשכן וחיליו קבלת התרומות מכל ישראל, מחצית השקל לאדנים, תרומת המזבח לקנות קורבנות ציבור, תרומות נדבה, פרשת חנוכת המזבח, קידוש אהרון ובניו לכהונת עולם, ואחר כך מסירת צו ישראל על הקמת המשכן. ומינוי בצלאל וההוליאב לעשות כל מלאכת עבודת הקודש. ואחר כך מספרת התורה על הביצוע המדויק של המלאכה לכל פרטיה ודקדוקיה. ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו. ומשה רבנו מסר דין וחשבון מכל הכספים ומי עשו בהם. חידוש יש בפרשה הזו שלא מצינו שנצטווה משה רבנו עליו השלום על מסירת דין וחשבון מהנעשה בכספים אז כל השאר ראינו שיש ציוויים על כל דבר ציווי אבל למסור דין וחשבון משה לא נצטווה אז למה הוא מסר דין וחשבון? חכמים זיכרונם לברכה מספרים עד שהוא יושב ומחשב, שכח 1,775 ושבע שקל, מה שעשה לעמודים ווים. התחיל יושב ומטמיע. אמר עכשיו ישראל מוצאים את ידיהם לומר, לא משה נטלן, תפסנו אותו. מה עשה? העיר הקדוש ברוך הוא עיניו, וראה אותם עשויים ווים לעמודים. אותה שעה נתפייסו כל ישראל על מלאכת המשכן. מי גרם לו? על ידי שישב ופייסן. ואלה פיקודי המשכן. עד כאן המדרש בשמות רבה, פרשה נ"א. אלה פיקודי המשכן, אלא המניינים. מניין הנדבות שנתנו למשכן ולכל הכלים ולכל העניינים. המדרש שואל, ולמה עשה עמהם חשבון? הלא הקדוש ברוך הוא מאמינו, שנאמר, בכל ביתי נאמן הוא. ולמה אמר להם משה, בואו ונחסוק במשכן ונחשוב לפניכם, בואו נעשה את החשבון. אלא ששמע משה, ליצני ישראל, מדברים מאחריו, שנאמר, והיה בבוא. והיה כבוא משה האוהלה ירד עמוד הענן ודיבר עם משה ויביטו אחרי משה רבי חמא אמר היו אומרים חמי קדל דבן עמרם תראה את הצוואר של בן עמרם כמה הוא שמן אפילו משה לא קוראים לו בן עמרם כמו ששאול לא יכול לקרוא לדוד בשמו, כשלא אוהבים, לא קוראים בשם. קרא לו בני ישי. בן עמרם קוראים לו, הליצנים של הדור. תראה את הצוואר שלו, חוש שמן, תראה, תראה, תראה. וחברו אומר לו, אדם ששלט על מלאכת המשכן, אין אתה מבקש שיהיה עשיר. ועל הזהב הכסף עבר דרך הידיים שלו, איך הוא לא יהיה עשיר? ואת האלה צוואר ושוקיים כאלה. כששמע משה כך, אמר להם, חייכם, בגמר המשכן אתן לכם חשבון. טוב, עכשיו יש לנו תמיהה. גם אם חסרו 1,775 שקל מתוך 300,000 שקל, הלא כל מה שעשה משה, לא עשה אלא על ידי אחרים שנאמר עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן אז הוא לא עשה עם הזהב והכסף מי שעשו זה הכל היה בעבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן וכל כך הרבה אנשים עשו ועסקו בזה אז למה שיחשדו במשה שהיה נאמן על הקדוש ברוך הוא ועל כל ישראל. מה הייתה חרדתו של משה רבנו כאשר שכח ולא ידע מה עשו ב-1775 שקלים? ולא שקלים של היום, כן? ונראה מזה כי עניין המשכן שנעשה בתבנית שמיים בארץ, הרי זה היה כביכול העתק. מה שיש למעלה למטה כי השם רוצה להשרות שכינתו בתחתונים אז כהן ששכינתו הייתה בעליונים ולכן בצלאל שהיה יודע לצרף אותיות שבהם נבראו שמיים בארץ אז הוא עשה את המשכן בדומה וזה נועד להיות מקום שכינתו של הקדוש ברוך הוא בתוך ישראל כל פרט ממנו חשוב מאוד לתכליתו כל פרטי המשכן הכל זה עם תכליות לא סתם וכל שינוי קל בעשייה או בכוונה של העושים היה מאבד את ערכו ותכליתו של המשכן וגם לאחר הקמתו כאשר נעשה הכל ככל אשר ציווה אדוני את משה עדיין היה צורך בברכה ותפילה שתשרה שכינה במעשי ידיהם. ולכן אמרו משה ואהרון, והנועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשי ידינו כוננה עלינו, ומעשי ידינו כוננהו, כדי שתשרה שכינה במשכן שנבנה עם כל הכוונות הטהורות והקדושות. וכך יקוים הרצון של הבורא יתברך, ועשו לי מקדש. ושכנתי בתוכם כי ייתכן שיעשו מקדש ולא תשרה שכינה בו כמו בית שני. לכן כאשר שכח משה רבנו עליו השלום מה נעשה ב-1775 שקלים מתוך 300, כן? מתוך 300 אלף שזה אחוזון קטן אז מה זה אומר? אם הוא שכח, אולי מישהו גנב, אולי מישהו לקח, איפה הם? ואם כן, גם אם לא יעלה על הדעת שמשה רבנו עליו השלום לקח אותם, הרי היה גנב בן עושי המשכן, ואיך תשרה שכינה בבית שנבנה על ידי גנבים עושה עוול? הלא בוצע, ברך, נאץ השם. אז צריך לעשות דין וחשבון מכל הכסף שנקבע למטרה קדושה זו, למנוע את החשד בעשיית המשכן, ולדעת כי הכל נעשה בקדושה, בטהרה ובצדק, ככל אשר ציווה אדוני את משה. אז לכן הוא עשה את המדין וחשבון. כי אחרת לא תשרה שכינה. וזה לא רק לאותה שעה, אלא לדורות. כשאנו רואים גזל וגניבה בישראל, עלינו לדעת כי בזה אין בניין קדושה למשכן השם, אלא בניין לעגל הזהב שאף אחד לא ביקש. ولا نمسر دين محشبون على ما شنعسا بكسف الرب شنطلو لمطارا زو فوق شنوصين مشكان بكشو لدعا تحشبون شنطلين لعقل بلي حشبون لا بودكين ما عسو ما كسف لا عسو لعقل لا بودكين וזה דבר שהביא להתפרקות מוסרית נוראה של ויקומו לצחק, בעיה במעשה העגל, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מזה נבוא לשאלה הגדולה. אם זה לא רק לאותה שעה שצריך לבדוק, אלא לדורות, כשרואים גזל וגניבה בישראל, צריך לדעת כי בזה אין בניין קדושה למשכן השם, אלא זה בניין לעגל הזהב. אז עכשיו אני חוזר להבין את דברי הרב שלום כהן. ניגש אליו אחד ואומר לו, איך אתם בחרתם את דור העי? הרי הרב עובדיה אמר עליו, הוא רשע, הוא גנב, איך ניקח גנב? מה הוא ענה? אז מה אם הוא רשע? העיקר הוא בונה בתי כנסת? אבל פה כתוב שזה לעגל, לא תשרה שכינה במעשה ידיכם. בתי כנסת שמנעים מגזל, מגניבה, אין בהם שכינה. אז איך אתה בתור הכהן הגדול, אתה אומר דברים כאלה נגד הדין. ואיך זה שיש יותר מעשרה גנבים שנתפסו בש"ס, ואף אחד מכם לא מחה בהם? ואמר חילול השם, איך אתם לא מתביישים, הכפשתם את המפלגה, גרמתם כך וכך, לא מעניין. ועכשיו הוא עומד להיכנס עוד פעם לכלא, פעם גנב, תמיד גנב. ומישהו מוחה בו, הוא אומר, אני אמשיך להיות היושב ראש גם מהכלא. כולם קשורים אצלו בשרשרת וגם מהכלא. הוא ינער אותם, יזיז אותם לאן שהוא רוצה, המפלגה שלו. אין חכמים, אין מועצת, אין כלום. גנב עומד בראש, העיקר בונה בתי כנסת. לא יאומן כי יסופר. זה מפלגה להחזיר עטרה ליושנה? איזה עטרה? עטרה של העגל. זאת אומרת, כמו שבעגל נתנו בלי חשבון. הרי פרסמנו בזמנו את מה שנאמר עליו בעניין המקוואות, איך נעלמו מיליונים והגישו תלונה למשטרה וסגרו אותה, לא יאומן כי יסופר במקום מקוואות להציל נשים מכרת וגברים. כסף נלקח עשרות מיליונים ואין פוצה ואין מצפצף ואין כלום בוכים שאין, אין מקוואות מסכנות אנשים, וזה נוסעות מעיר לעיר, ממקום למקום, כי הן ובסוף, הכסף נעלם, אין פוצה, ואין בדיקה, ואין דוחות, ואין פרסום, כי כולם שקופים. פעם גנב, תמיד גנב. רבי חנניהו ברגשוי אומר, ראשו הקודש ברוך הוא זו קודש ישראל, לפי כוח רבו עולם תרום מסווד. שנה אמר אלינו וסלמאן צד גו יחדיל תור לא יאדיל